דוד זה השם שלי, למי שטועה וחושב שאולי פתאום מישהו אחר מעלה פה סרטונים לערוץ הזה. היום ברקע תראו את המשחק League of Legends, שאני יודע שמצד אחד הרבה מאוד אוהבים, ומצד שני הרבה מאוד לא מכירים, ואולי טיפה חוששים שהם רואים את זה פתאום על המסך שלהם. אז רציתי היום לדבר טיפה באמת על שני משחקים שהם מאוד מאוד שונים אחד מהשני, ומצד שני יש להם הרבה מאוד ממשותף, והדבר הכי גדול שיש להם ממשותף זה שאני אוהב את שניהם מאוד. המשחקים הם CSGO ו-League of Legends. מי שלא מכיר, אז אחד מהם הוא משחק יריות והשני הוא משחק MOBA או MOBA, מי שמכיר את המושג הזה. בשניהם יש סצנות תחרותיות מאוד מאוד רחבות, עם טורנירים ענקיים ופרסים של עד באמת מיליוני דולרים, כאילו ברמות הכי גבוהות, שבאמת יש סצנה, זאת אומרת זה לא איזשהו משחק כזה שהוא נידח, או זה משחקים שמשחקים בהם הרבה מאוד אנשים, יותר ממיליון אנשים משחקים בכל אחד מהמשחקים האלה. אז באמת רציתי לדבר היום על העובדה שכשהייתי יותר צעיר, באמת מאוד התחברתי למשחקים שקל להתחיל לשחק בהם. דוגמה, דום 95. הוא יצא בשנת 1995, שבאמת זה המשחק שאני שיחקתי בו לראשונה באמת בשנת 1998 אמנם, שיכול להיות מאוד שחלק מכם עדיין לא היה קיים, או לא היה אפילו בתכנון באותה תקופה, או שבאמת עדיין חרבן בטיטולים. אז זה גורם לי טיפה להרגיש זקן, אבל עדיין, אני הייתי אז בן 6. שבע, שזה גם לא בדיוק איזה מישהו שהוא מבוגר יותר מדי. בכל מקרה, בתור צעיר מאוד אהבתי משחקים שהם לא דורשים יותר מדי השקעה כדי להבין אותם, כאלה שפשוט צריך להיכנס ולהתחיל לשחק, לא, אין מה ללמוד, נכנסים, יש פיו פיו וזהו, נגמר הסיפור, אין פה יותר מדי מה לכוון, מה לדעת, זה משחק מאוד, משחקים מאוד כאילו שקל להיכנס לתוכם. היום דוגמה טובה למשחק כזה למשל היא Call of Duty, שהוא משחק לא רע, אני לא אומר שהוא חר או משהו כזה, אני לא מתחבר אליו ספציפית, אבל הוא פשוט מתאים לסוג מסוים של אנשים שאוהבים פשוט לקפוץ לתוך המשחק ולעשות קילסטריקים וכל מיני שיט כזה. אפשר באמת אחרי, לדעתי, כן? אפשר אחרי שעה וחצי בערך במשחק לדעת הכל, ואין יותר מדי מה לשלוט במשחק הזה כדי לשחק בו ברמה בינונית, נקרא לזה. ובאמת, ככל שהתבגרתי, התחלתי יותר להתחבר למשחקים שדורשים קצת יותר חשיבה וקצת יותר נגיד השקעה בלמידה של המשחק. והמשחק התחרותי הראשון ששיחקתי בו היה CS 1.5 בשנת 2002, ואז באמת מאוחר יותר עברתי לשחק ב-1.6, שבזה שיחקתי עוד מספר שנים טובות. מה שאהבתי במשחקים האלה, 1.5, 1.6, זה אותו משחק, פשוט גרסאות שונות, זה שצריך להשקיע וללמוד את המשחק כדי לשחק בו טוב, כדי להגיע לרמה מאוד מאוד גבוהה במשחקים האלה, בשביל להיות מה שנקרא פרו, טוב, תקראו לזה איך שבא לכם, MLG. יש צורך באמת להשקיע המון זמן והתמדה כדי לדעת את כל הדברים שיש לדעת במשחקים כאלה. בדומה ל-CSGO של היום, אי אפשר להתקדם ביכולות אם לא מחפשים ללמוד דברים חדשים במשחק. באמת שחקנים שהם חדשים ב-CSGO, אז ההצעה הכי טובה בשבילכם זה פשוט לכו, תראו סרטונים, תלמדו פלאשים, תלמדו סמוקים, זה הכל אותו דבר, זה אין פה יותר מדי מידע. זה פשוט צריך לדעת לחפש את המידע שרלוונטי למשחק הזה, אוקיי? זה אותו דבר בנוגע ל-League of Legends דרך אגב. זה משחק ששמעתי עליו בערך לפני שנה. הבנתי שהוא כיפי ותחרותי והכל, אבל אז באותה תקופה לא התחברתי לרעיון שלו. עד שבאמת ניסיתי אותו, והתחלתי להיכנס למשחק, לפני כמה ימים באמת זה קרה, והמשחק הוא חינמי, כאילו זה הקטע שהכי טוב בו, ישראלים יאהבו את המשחק הזה, לא עולה שקל או אגורה לשחק בו, הוא נותן לשחקנים יותר שעות ממשחק שעולה $60, לצערי, וזה עצוב להגיד את זה, כי היום משחקים שעולים $60, הרבה פעמים נמאס לנו מהם אחרי שעתיים, כי אין יותר מה לגלות ואין יותר מה ללמוד, ובמשחק כמו League of Legends יש המון מה ללמוד, ככה אחרי מלא זמן להגיע למצב שאתם משתעממים ממנו, אם באמת אתם מוכנים לשבת ולהשקיע וללמוד אותו. אז פה אני מציע לאלו מכם שבאמת לא ניסו אף פעם CSGO או League of Legends, אז CSGO עולה $15 בסטים, שזה באמת שום דבר, זה פחות מ-60 שקל. League of Legends לא עולה שום דבר. אלו שני משחקים שהם באמת תשקיעו ותחליטו לנסות, פשוט תנסו אותם, כאילו, אם באמת תעשו את זה, אתם תהנו, זה די בטוח שזה יקרה ואין סיבה שאתם לא תאהבו את המשחקים האלה. בכל מקרה, אני מקווה שנהנתם, אני אשתדל לעלות פה יותר תוכן בתקופה הקרובה, תודה שנשארתם לצפות איתי עד הסוף, ושיהיה המשך שבוע טוב, יאללה ביי.